הכי מצליח בהיסטוריה. פורטנייט יצא בסוף 2017 לדעתי. אני לא חושב שהיה אי פעם משחק בחינם שהיה ברמה כזאת. זה בוודאות שינה את עולם הגיימינג, פרץ גבולות, גרם לחברות להתחיל לחשוב מחדש איך הם עושים דברים. ברול סטארס גם יצא ב-2017, הבטא שלו יצא ב-2017, שיחקתי בבטא. ביחס לזה שזה מובייל גיים, זה משחק טלפון, אז הוא נראה לי שבר כל סעיף אפשרי של משחקי מובייל. טוב, בוא נעשה שיעור היסטוריה בגיימינג, 2012 יצא מיינקראפט. המשחק נמכר למייקרוסופט ב$3 מיליארד. אחד מהמשחקים היותר משמעותיים גם על עולמות הגיימינג וגם בכללים. הוא משחק מאוד יצירתי. אנחנו בנינו סדרת רשת בתוך המשחק, יש קמפיינים שיצרנו בתוך המשחק, זה פלטפורמה יותר ממה שזה משחק. אני חושב שמיינקראפט בנה את יוטיוב ישראל, אני חושב שפורטנייט היה הגל השני של יוטיוב ישראל. יש לנו פה בעצם סיפור של גיימינג, שזה לא בהכרח סיפור שמתנגש אחד בשני, אנחנו כן פונים את זה אחד ליד השני. ציר זמן אומר שהתחיל במיינקראפט, עבר לקלאש רויאל, פורטנייט, ברול סטארס, אבל היום אנחנו נראה מה הכי טוב. יחסית למובייל גיים, בוא נגיד שהוא הגיע להישגים מאוד מרשימים. החברה הזאת, סופרסל, שיצאה את המשחק הזה, יש להם כישרון מטורף להוציא משחקים שהם טרנדים, אם זה הקלאש רויאל, ואם שהיה פה טרנד מטורף גם ב-2016. שיחקת קלאש רויאל? אני משחק. אתה משחק עכשיו? כן, גם עכשיו. הם שוברים סין. לא, אינדה קלאש לא. יחסית לזה שברול סטארס זה משחק מובייל, הוא שבר פה שיאים מטורפים שמשחקי מחשב היו גם חולמים לשבור אותם. לי הייתה שיחה מעניינת עם רודריגו גונזלס מערוץ הילדים, ודיברתי איתו על איך שהיוטיוברים של היום מאוד מזכירים את התפקיד שהוא עשה בערוץ הילדים, שהיה בעצם סוג של מנחה תוכן, שהוא בא ויוצר את התוכן ומפתח סוג של גישה עם הדור הצעיר, ולאט לאט גדל איתם. ואז פתאום אנשים אומרים גדלתי עליך וכל מסביב, כאילו היה לנו הרבה מאוד נקודות של קשר של מנחה בערוץ הילדים ליוטיובר. אנחנו בדור שעכשיו הילדים של היום גדלו על זה, ופתאום עוצרים אותך ברחוב מישהו בן 18 גדלתי עליך, שזה משהו שכאילו אני עדיין לא התרגלתי לגדלתי עליך. בסופו של דבר ביוטיוב ישראל, כשאנחנו מדברים על זה, יוטיוב ישראל באמת התחיל בכיוון הזה של קצת יותר פורטנייט, קצת יותר ברול סטארס, ומיינקראפט הם קצת נכנסו כולם באותו הזמן. הקהילה של מיינקראפט הייתה סופר חזקה ממש בהתחלה, אנחנו מחזירים אותה לאט לאט. איזה טים אתם? ברול סטארס כמובן. פורטנייט. טים מיינקראפט. אני לא בוחר. יש לך ברול סטארס? יש לי הכל. אתה יכול להגיד לי בסוד שזה מיינקראפט, הכל טוב. זה לא. זה כן, שלא. שמעתי, זה מיינקראפט. לא. זה לא. אני לא בוחר. אוקיי. אבל זה מיינקראפט, בינינו. לא, זה לא מיינקראפט.